היי, אני יוסי גלבוע מהמעברר. אנחנו נתחיל איזושהי סדרת סרטונים, אפשר לקרוא לזה שיעורים, בנושאים של מדיה חברתית. אחרי שפייסבוק ככה נכנס לנו לחיים בסערה, אנחנו נלמד היום בסרטון הראשון שלנו איך בעצם אנחנו קצת מבדילים בין פרופיל פרטי לפרופיל עסקי, ועל הדרך נראה גם מה היתרונות של פרופיל עסקי על פרופיל פרטי למי שבעצם הוא בעל עסק. אז נתחיל. עכשיו אתם רואים אותי בתוך תמונת הפרופיל, מה שבעצם בדף עסק נקרא לוגו. שימו לב שהתמונה יכולה להיות מוארכת, אז אפשר לנצל בעצם הרבה יותר ממה שבדרך כלל אנשים יודעים ומנצלים, גם בפרופיל הפרטי וגם בפרופיל העסקי. ובואו נזכור רגע מה יש לנו בעצם בדף שהוא פרופיל פרטי. אז אם אנחנו נסתכל, אנחנו נראה שיש לנו תמונות מתויגות, ומעליהן יש לנו כמה שורות של אינפורמציה. את השורות האלה של האינפורמציה, פייסבוק מושך אוטומטית מלשונית המידע. יש לנו בלשונית המידע חומר שאנחנו מעלים. פה זה המקום לראות מה אנחנו רוצים שידעו עלינו ומה לא. אותו דבר בעצם יראו כאן למעלה. יש לנו עוד הבדל משמעותי בין פרופיל פרטי לפרופיל עסקי, ואנחנו יכולים לראות את זה בלשוניות שנמצאות מתחת לתמונת הלוגו שלנו בדף העסק. עכשיו אנחנו בתוך הפרופיל הפרטי, אז אנחנו יכולים לראות שהלשוניות הן קבועות. אין פה שינוי. יש לנו את לשונית הקיר, את לשונית המידע, ואחר כך לפי סדר את התמונות, את האירועים, את הפתקים. וזה בעצם אחד ההבדלים המשמעותיים שאנחנו נמצא בין פרופיל פרטי לדף עסקי. בפרופיל פרטי, שימו לב, יש לנו מגבלה של 5,000 חברים, כשפייסבוק סופר לנו גם את הדפים שעשינו עליהם לייק. זאת אומרת, אם אני עושה לייק ל-500 דפים, אני בעצם מפספסת פה 500 אנשים שהיו יכולים להיות חברים שלי, מה שיעזור לי בהמשך בקידום העסק. אז שימו לב שזה גם נספר. ועכשיו אנחנו נעבור ונראה איך נראה דף עסקי בפייסבוק. ועכשיו אתם רואים אותי בתוך דף עסקי. אז שוב אנחנו רואים אותנו בעצם עם איזשהו לוגו ארוך, ופה שימו לב שאין לנו את האינפורמציה שהייתה למעלה, מעל התמונות המתויגות. אותן תמונות, דרך אגב, אם אתם רוצים לשנות אותן, אתם פשוט עומדים על כל אחת מהתמונות, יש איקס קטן, אפשר להסיר. אנחנו לא ממש יכולים לשלוט בזה ולבחור איזה תמונות פייסבוק ייקח, כי הוא מושך אותן אוטומטית מהאלבום שלנו. זה נכון לגבי שני הפרופילים, גם הפרטי וגם העסקי. מה שיש לנו כאן זה בעצם דף נחיתה. דף נחיתה זה הדף שאליו אנחנו מנחיתים את האנשים, אחרי שהם מגיעים לדף שלנו בעצם לפני שהם עשו לייק. לפני שהם אמרו אהבתי על הדף, לכאן הם נוחתים. חשוב מאוד שהדף הזה יהיה אינפורמטיבי, מאוד נקי, שהם יבינו מאוד מהר לאן הם הגיעו, לא משהו ככה שיבהיל אותם והם יבהלו, אלא להפך, מזמין ויגרום להם לעשות לנו לייק לדף. עוד משהו שאתם יכולים לראות כבר בולט לעין, זה הלשוניות שלמטה. אם בדף הפרופיל הפרטי אנחנו לא יכולנו לשנות כלום, פה יש לנו את האפשרות לשחק עם זה קצת. אז יש לנו פה את לשונית הקיר ואת לשונית המידע, שהן לא מותאמות אישית, פייסבוק לא נותן לנו לגעת בהן, אבל הלשוניות שאחר כך אנחנו כן יכולים לשחק ולגעת בהן, ואתם יכולים למצוא על זה הרבה חומר גם בדף המעברר בפייסבוק וגם בבלוג המעברר. לאחרונה פייסבוק החזירו את המסגרת של המידע שנקראת הודות, שנמצאת מתחת לתמונת הלוגו שלנו. שימו לב שגוגל קורא את זה, לכן כדאי מאוד לשים לב איזה מילים אנחנו רוצים להכניס שם. זה צריך להיות קצר, תמציתי. אם אתם רוצים להכניס שם את מספר הטלפון של העסק, יכול להיות שזה בדיוק המקום לעשות את זה. תחשבו בדיוק מה אתם רוצים שאנשים יראו בפרונט ומה אתם רוצים שגוגל יקרא. אז זהו להפעם, אנחנו מנסים שהסרטונים יהיו קצרים ולא מייגעים. אם אהבתם אותם, אתם מוזמנים לשתף הלאה, ואנחנו נתראה בסרטון הבא. להתראות!